שלום לכם, אנחנו היום נלמד על תרגילי הרחבת שברים. וכאן כתוב לנו, תעקבו אחרי הצבע ירקרק, הרחיבו כל שבר. אז למשל, שלושת רבעי. איך אני יכולה להרחיב אותו? יש לכם מושג? מישהו רוצה לעזור לי? אז יפה, מי שאמר שניקח את השלוש ונכפיל אותו בשתיים, ניקח את הארבע, נכפיל למשל בשתיים, כן? אנחנו יכולים לחשוב שגורם הרחבה, גורם הרחבה יכול להיות כל מספר שאנחנו נרצה להרחיב. אז 3 כפול 2 זה מה? יפה, 6. 4 כפול 2 זה כמה? יפה, 8. ועכשיו אם אני רוצה להרחיב הרחבה נוספת, אז אני יכולה להחליט שאני מכפילה את 3 ב-3, את המונה ב-3 ואת המכנה ב-3. אני חייבת להכפיל גם את המונה וגם את המכנה באותו מספר, כדי לא לשנות את השבר. מה זה לא לשנות את השבר? להכפיל אותו ב-1. כל מספר כפול 1 זה המספר עצמו. אז 3 כפול 3, כמה זה? 9, יפה. 4 כפול 3, כמה זה? יפה, 12. אז הכפלנו גם ב-3, הגורם הרחבה היה 3, ועכשיו מה אתם אומרים, באיזה גורם הרחבה כדאי? כן, זה היה 2, נכון, הכפלנו ב-2, וזה היה גורם הרחבה 3, ועכשיו, נכון, 4. אז 3 כפול 4 ו-4 כפול 4. שימו לב, תמיד המונה והמכנה מכפילים אותם באותו מספר. 3 כפול 4 זה 12, ו-4 כפול 4 זה... נכון, 16. אז פה הכפלנו פי 4. יפה. הרחבנו את השבר. פה יש לי שני שליש עכשיו. אני כאן. שני שליש. מי רוצה להגיד לי במה להרחיב? אוקיי, בסדר, נרחיב. גורם הרחבה יהיה 2. 2 כפול 2, 4. יפה. מי שאמר 4, צדק. 3 כפול 2, מה אתם אומרים? יפה, 6. רואים? נכון פשוט? אז עכשיו אני מציעה לכם לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את התרגיל הזה. 2 חלקי 6. איך אני מרחיבה את השבר הזה? כן? אז ותרחיבו גם את השבר חמישית. פשוט תכתבו את השברים האלה במחברת או על דף, נייר, ותנסו. להרחיב כל שבר, לפי מה שאתם רוצים. אז אני כאן החלטתי שאני ארחיב פי 3. כן? ה-2 כפול 3, כמה זה? יפה, 6. ו-6 כפול 3, כמה זה? יפה, 18. אז הרחבתי. ועכשיו נעבור לבא אחריו. אני מקווה שאתם גם כן קיבלתם את התוצאה הזאת. אני רוצה להרחיב את השבר הזה. פי 10, אז אני אכפיל את המונה פי 10 ואת המכנה פי 10. 1 כפול 10 זה 10. 5 כפול 10 כמה זה? יפה, 50. כן, אתם רואים? אפשר להרחיב את השברים האלה. אתם בוחרים את גורם הרחבה. ונעבור לשאלה הבאה. כאן אומרים לי, אני כאן, הרחיבו וכתבו מהו גורם הרחבה. כן, אז יש לי פה שבר, אתם רואים כאן בצד שמאל, שתי שביעיות, והרחיבו רק את המונה. אני, מה שאני רוצה לדעת, בכמה הרחיבו את המונה? איך אני אדע? אני אשאל את עצמי, איך הגיעו מ-2 ל-6? בכמה היה צריך להכפיל את 2 כדי לקבל 6? כמה פעמים 2 נכנס בספרה, במספר 6? כמה פעמים? יפה, מי שאמר 3 צדק. אבל אם, כבר אמרתי לכם, שאם אני מרחיבה את השבר, את המונה של השבר, אני חייבת להרחיב גם את המכנה של השבר. אז עכשיו, 2 כפול 3 זה 6, אכן 6, 7 כפול 3, 21. יפה. גורם הרחבה, מי יכול להגיד לי מהו בתרגיל הזה? נכון, 3. מי שאמר 3 צדק. עכשיו, 5 שישיות. אז המונה חסר לי. אתם רואים? אני צריכה להשלים אותו.
בהרחבה, בשבר המורחב. אבל אני יודעת שהמכנה בשבר המורחב הוא 30. איך הגיעו מ-6 ל-30? מה אתם אומרים? כמה פעמים 6 נכנס ב-30? מי יודע? יפה, אז גורם ההרחבה הוא 5, כי 6 כפול 5 הוא 30, נכון? אבל כדי שזה יהיה נכון, כדי שהשבר יישאר שקול, השבר שאני עכשיו כותבת, המורחב, יהיה שקול לשבר המקורי, אני חייבת להרחיב גם את המונה וגם את המכנה באותו גורם הרחבה. אז 5 כפול 5 זה 25, וזאת התוצאה שלנו, וגורם הרחבה מהו? מי יכול להגיד לי? יפה, מי שאמר 5 צדק. אז אנחנו סיימנו את השיעור על תרגילי הרחבת שברים, ואנחנו, אתם מוזמנים להיכנס לשיעורים נוספים וללמוד. להתראות בשיעור הבא.